אם הגעתם לכאן, סימן שאתם רוצים לחסוך בתשלום הארנונה שלכם. אני בטוח שגם אתם רוצים להפסיק לתרום כל חודש את הכסף שלכם לעירייה. ואני בטוח שיש לכם מה לעשות במקום זה, עם סכומים של 3 ואפילו 4 אפסים, שהייתם יכולים לחסוך אילו רק ידעתם את השיטות הנכונות. ולכן, ריקדתי במיוחד בשבילכם את 10 השיטות שאתם חייבים לדעת כדי להתחיל לחסוך בתשלום הארנונה באופן מיידי. כל מה שצריך לעשות זה למלא את השם וכתובת המייל שלכם בתיבה שנמצאת כאן משמאלי, ולגלות כבר עכשיו את השיטה הראשונה אצלכם במייל. אז אם אתם רוצים לברר אם הארנונה שאתם משלמים היא הגיונית, לוודא שלא מסדרים אתכם על בסיס קבוע, לדעת אם מגיע לכם החזר, פשוט מלאו כבר עכשיו את הטופס כאן משמאלי, והשיטה הראשונה תשלח אליכם למייל מיידית. אז להתראות בקרוב עם חשיפת השיטה הראשונה בסדרת סודות הארנונה.